ערב טוב. החלק שלי מאפשר לי לא לחזור על דוברים, על מה שאמרו דוברים אחרים. אני באמת מתמקד באספקט שאני חושב שהוא הבטן הרכה של הימין בישראל. אנחנו מטיבים לשכנע את עצמנו ולהתווכח עם עצמנו בעניינים מדיניים. אני חושב שהנושא הכלכלי הוא מחוץ לתחום בשבילנו, וזה חבל, כי זו נקודת ממשק שיכולה להיות מובנת יותר לכל הציבור הישראלי, ולא רק לציבור ביהודה ושומרון, אלא גם ביתר חלקי מדינת ישראל, מעבר לקו הירוק, כמו שנאמר כאן בהרצליה ותל אביב ויתר היישובים. אני חושב שהבעיה היא לא רק החלת הריבונות, אני אומר, כל השיח של ימין ושמאל שמתקיים בארצות הברית ובמדינות העולם, לא מתקיים בישראל שיח כלכלי אמיתי בנושא ימין ושמאל, ששם אני רוצה להגיד לכם נקודת החוזק שלנו, ועל הנקודת החוזק הזו אנחנו מבטרים, כי אנחנו בכלל לא מבינים מהו תחום הדיון. אז אני רוצה, לפני שאני מגיע לעניין של המחיר הכלכלי או של היתרון הכלכלי, כמו שאני רוצה להציג אותו, של החלת הריבונות על יהודה ושומרון, לפני שנגיע לזה, נגיד משהו על הנקודת מוצא שצריכה להיות לנו כימין, כעמדה של ימין, שכמו שאמרתי זה שיח וסיק שמתנהל בעולם ולא מתנהל אצלנו, או שהוא מתנהל אצלנו מתוך בלבול מאוד גדול. ההנחות היסוד שצריכות להיות לנו כימין, כמו שאני מבין ימין, מתחילות במבנה החברתי הרצוי לנו. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל הוויכוח של הימין בעולם הוא סביב המבנה של משפחה, עם, זהות לאומית. אתם רואים שהרפובליקנים בארצות הברית מאוד מקפידים על קיום המשפחה, רואים שהקומוניזם, אחד מהעוגנים שלו היה פירוק המשפחה. הוויכוח הגדול שאמור להיות בבסיס של הימין ושמאל זה תפקיד המשפחה וההגדרה של עם וזהות לאומית. תפקיד המשפחה יש לו תפקיד חשוב לא רק בתורת ישראל אלא גם בימין בכלל, מכיוון שחובות המדינה נובעות מתפקיד המשפחה. מי שאומר אי אפשר לסמוך על הילדים שלי לעת זקנה, הוא קורא לממשלה לתת פתרונות. מי שאומר שהמשפחה שלי לא משענת והקהילה שלי לא משענת מעת שרה, אומר שזה רק תפקיד המדינה. ומי שאומר כך בעצם כופר בתפקידה של המשפחה, הוא לא מבין אותו, הוא לא מבין את החשיבות של המשפחה כחלק מהמבנה החברתי. המשמעות של זה, הקשר הראשון שנובע מהנחת היסוד הזה, זה שלמשפחה יש תפקיד חברתי. ויש לה אחריות כלפי החברים במשפחה. מסקנה נוספת זה הפרט במדינה מעדיף אינטרס לאומי על אינטרסים זרים. זה גם דבר שהוא מובן מאליו כביכול, אבל אתם רואים שכל זכויות האזרח, זכויות האדם, זה לא זכויות העם היהודי, אלא ההפך, זה זכויות האדם באשר הוא. כאן בעצם מקופלת ההנחה שיהודי בישראל הוא לא טוב יותר ממישהו אחר בישראל. וזו הנחה שגויה שאנחנו לא מקבלים, אבל אנחנו מתביישים להגיד אותה בריש גלי. אדם סמית אמר אותה, אבי תורת כלכלת השוק, ובאמת הוא לא הובן, לקח הרבה שנים עד שהבינו מה שהוא אמר, שהכאב שלי והכאב של העם שלי קודמים לכאב של עמים אחרים ולכאב של אנשים אחרים. זה לא בושה, זה לא בגלל שאנחנו לא מוסריים, ההפך, זה המוסר שלנו. המוסר שלנו הוא שהעם שלנו יותר חשוב מעמים אחרים, לנו הוא יותר חשוב מעמים אחרים. תפקיד המדינה לספק, זה דבר שנובע מכך שתפקיד המדינה לספק פתרונות לאומיים ומסגרת תומכת להתפתחות אישית ושל הפרט.
תפקיד המדינה זה לא לדאוג לכל אזרח ואזרח שיהיה לו מה לאכול, אלא לדאוג לכולם שיהיה להם מה לאכול. מי שלא הבין את זה באירופה, התחיל להבין את זה אחרי שהגיעו הרבה מהגרים. הצרפתים לא הסכימו להוריד את הקצבאות שלהם, ולא הסכימו לפגוע בתנאי הפנסיה, עד שהם שמו לב שרוב הקצבאות שלהם לא מגיעות לצרפתים. אנחנו לא צריכים לחכות לשום דבר, אנחנו רואים את זה גם היום, אנחנו רואים את זה במדינת ישראל, שבאזורים שאין עליהם מחלוקת, אנחנו רואים שהערבים שיש להם תעודת זהות, ממוצע כלל ארצי, הם מכניסים לקופת המדינה בביטוח הלאומי, במס הבריאות ובמס הכנסה, משק בית ערבי מכניס בסביבות 900 שקלים, מוציא בסביבות 1,500 שקלים על קצבאות. זה לא מצב שאפשר לחיות איתו. זה לא מצב שאפשר לחיות איתו כשרוצים פתרונות כוללים גם מעבר לאזורים שאין עליהם קונצנזוס, אבל זה גם בתוך האזורים האלה מצב מאוד בעייתי שאנחנו לא רוצים להשלים איתו. אז אלה הן הנחות יסוד שאני חושב לפני שמדברים על החלת ריבונות. יהודים נשאר בפלוס, היהודים, משפחה יהודית מכניסה משהו כמו 1,900 או 1,800 שקל ומוציאה 1,200 שקל, משהו כזה, נשארים בפלוס. כשאנחנו מדברים על החלת הריבונות, אני אמרתי, אני מדבר רק על האספקט הכלכלי, אז איך שאני יודע לתקוף את זה, מה הם נכסים של המדינה? לאור הנכסים אפשר לבחון את המאזן הכלכלי של החלת הריבונות. הנכסים של מדינה הם אנשים, קודם כל, שזה כוח אדם יצרני וכוח אדם צרכני. הנכסים זה קרקעות, והנכסים זה יתר הנכסים שהם בעיקר הון. עכשיו נבחן מה יכולה לעשות החלת ריבונות על נכסי המדינה בכל אחד מהאספקטים האלה. כמובן שכל אחד מהאספקטים האלה הם מוקד, אלו שלושה מוקדים של צמיחה בכלל. מי שלא, אנחנו לא ניכנס כאן עכשיו, אבל צמיחה זה בעצם שווה חוסן לאומי כלכלי מבחינתנו, לא רק במדינת ישראל, אבל במדינת ישראל בעיקר, בגלל הבעייתיות של המלחמתית שאנחנו מצויים בה. אז מהו מחיר נפקדות העובדים הערביים יהודה ושומרון בכוח העבודה הישראלי? אנחנו בעצם לא משתפים במידה רבה את העובדים, והמחיר המיידי שאנחנו שילמנו על זה, שכולם רואים, זה עובדים זרים. אלה עובדים שהיו חיוניים במשק הישראלי, וכשהם נדחו הם הוחלפו על ידי עובדים זרים. אני לא עשיתי מחקר כדי לקמת את המחיר החברתי והכלכלי ששילמנו על יבוא עובדים זרים, אבל מי שמסתובב במוקדים שהם גרים שם מתחיל לקבל מושג מהו המחיר, ואני מציע לכולם לעשות סיבוב בהזדמנות קרובה בשעות הלילה בתחנה המרכזית של תל אביב, ולראות שיש שם מדינה שאתם לא מכירים, מי שלא טייל שם. מחסור בעובדי כפיים ובעובדים בכלל זה מחיר שאנחנו משלמים. אתם רואים היום הנתונים, מדברים על נתוני האבטלה, כמה שהם מדהימים, שהאבטלה ירדה מ6%. אבטלה נמוכה מ6% היא אבטלה שלילית בתחומים רבים, בענפים רבים. זה אומר שיש מצוקה של מחסור בעובדים. יש לחץ של לוביסטים בכנסת לאשר עוד ועוד עובדים זרים. כשנמצאים פה עובדים במצוקה, באבטלה של 40% ויותר בשטחי יהודה ושומרון, וחסרות ידיים עובדות במרחק של חצי שעה נסיעה וקצת יותר. זה עלות כלכלית שאנחנו משלמים מהישיבה על הגדר. כמובן שפשיעה יש לה עלות כלכלית גדולה מאוד, והפשיעה הגדולה באה מהכיוון של ערביי יהודה ושומרון. אנחנו נוהגים כבר להצדיק את הפשיעה הזו, מה לעשות, הם מובטלים אז הם חייבים להיות פושעים, הם חייבים להיות רוצחים.
הם לא חייבים, אבל הם כאלה והם עושים את זה, ואנחנו משלמים על זה מחיר כבד. כמובן שהפסד נוסף, לא לגמרי שולי, הוא הפסד בביקושים, שאנחנו רואים מאז תקופת שהתחיל הטרור, יש ירידה בביקושים של ערבי יהודה ושומרון מתוך ישראל, ועלייה בביקושים מירדן שנהנית מהביקושים האלה. כרגע הם לא ביקושים אדירים, אבל הם יכולים להיות משמעותיים כשיהיה שינוי כמו החלת הריבונות על יהודה ושומרון. אז דיברנו על המחיר שאנחנו משלמים בתחום כוח אדם. נסתכל רגע על המחיר שאנחנו משלמים בתחום האדמות. מסומן כאן המרכז הנדלני של ישראל, המרכז היקר, לא כולל יהודה ושומרון. אתם רואים אתם מכירים את המדינה הצרה, שהיא בעצם אלטרנטיבה להרבה ישראלים שהולכים ומפגינים על מצוקת דיור, כשבעצם צריך להזכיר שכל מדינת ישראל, חוץ מהנגב, אני אומר, אזורי הביקוש של מדינת ישראל, אני עכשיו מדבר מבחינה כלכלית, ואולי קצת מוזר לשמוע על קרקעות שאנחנו מדברים עליהן מבחינה אידיאולוגית ואחרת, רק מהאספקט הכלכלי, אבל יש אספקט כזה. וכל אזורי הביקוש, והכללתי כאן את רמת הגולן, אנחנו מדברים על בערך 10 מיליון דונם, לא כולל יהודה ושומרון. אם נוריד גם את רמת הגולן ואזורים שהם לא באמת אזורי ביקוש, הקרקעות שהם לא באמת יקרות, אז כמובן שזה עוד נגיע ל-8 מיליון דונם. ביהודה ושומרון יש 6 מיליון דונם. 6 מיליון דונם מתוך, זאת אומרת, לעומת 8 מיליון דולר של 8 מיליון דונם, של אזורי ביקוש. זה בערך, כך עומדים הדברים. כל יהודה ושומרון נמצאים במרכז הארץ, באזורי הביקוש, כולם. זאת אומרת, מזרחית לאזורי הביקוש, אבל ברור שבמרחק נסיעה, רוב יהודה ושומרון נמצא במרחק נסיעה שעם תשתיות מתאימות, ועם ריבונות ישראלית, ישראלים ישמחו להצטרף ליישובים ביהודה ושומרון. איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו רואים את זה שכרגע כשיש ביקוש ביישוב ההתפרסות היא רק צפונה ודרומה, כי המזרח הלא לגיטימי בעיני הרבה ישראלים, אבל אין ספק שאפשר לשנות את העניין הזה, והשוק מכתיב את השינוי גם אם לא מסיבה אידיאולוגית, אז מסיבה כלכלית פשוטה, זה לא הגיוני לא לקנות נכס בכמה עשרות אחוזים פחות במרחק של 10 דקות לפעמים נסיעה מכפר סבא.